קוצים, זה כל מה שנשאר בי, הפרחים שאת נתת לי קמלו בינתיים. טרבלינקה, סוביבור ובלז'ץ. המחנות האלו הם מחנות השמדה פרופר. זה לא שבכל טרנספורט שהיה מגיע לכאן היו מתחילים לעשות סלקציה, תשכחו מזה. זה נכון לגבי אושוויץ בירקנאו, זה לא נכון לגבי מחנות מבצע ריינהרד, טרבלינקה, סוביבור ובלז'ץ. זה פשוט לא נכון. במקום הזה אין צריף אחד ללינת לילה. צריף אחד. הרכבת, כמו שאמרתי לכם, הייתה מתיישרת ממש פה מאחוריכם. תדמיינו לעצמכם, הדלתות נפתחות, אנשים נפלטים מתוך הקרונות. גם הבורות, שם נשרפו הקורבנות. הכל היה מוסווה עם דשאים ירוקים. הרוצחים השקיעו בכך תחכום רב כדי לרמות את קורבנותיהם, כדי ללעוג להם לאנשים המובלים לטבח. קוצים שמזכירים בכוח, שלא נותנים לשכוח, דוקרים אותנו ולא מרפים. לכל אחד יש זכות לחלום, סירות נייר במים, רציתי רק לשוט הכי רחוק, אני אדם משום מקום שמחפש לו רק סיבה לנשום. מסע כזה של שנים רבות, הוא מתחיל ביום שבו אבי חיבק אותי, והיה שם והרגשתי. אנחנו כרגע נמצאים בעיירת קוצ'ין. המשפחה שלי נספתה פה.
26 לאוגוסט התחילו להגיע מסעיות והמיסו בקבוצות של 70-70 איש את היהודים של תיקוצ'ין, הביאו אותם פה ליער, אל הבור הזה ואל הבור שנמצא שם בין העצים, הבור השני, שם. ושם רצחו אותם. אתה מנסה לחשוב על הפשטות שאנחנו מספרים את זה. זה קהילה שלמה פשוט נמחקה מעל פני העולם. הצבע הזה שאתם רואים פה, הכל ירוק עכשיו, העצים האלו, זה לא הסיפור הנכון. פה יש צבע של רצח. פה יש בית מטבחיים. ביער הזה משונים הדובים. קופצים מתוך האגדה במגפיים. צועדים ביער במדים. ביער הזה זהבה, הדובים שרפו הכל. והיא מחפשת שמש במזרח ומנסה להיזכר במילים כמו אמא, אבא, מחר, וקוראת, אדם, אדם, ומרחוק עונה להד, דם, דם, דם. אנוכי מבקש, הגידונו לי, איפה הם רואים? אזרחי, אנוכי מבקש, הגידונו לי, איפה הם רואים? שמתארך ונוגע, מפרח, מייגע וכל יום הופך לעוד סימן לשביל שבדרך שנותן לך ערך לחיות עם עצמך בשלום, להסתכל לשמיים ביראה של כבוד ולחכות לטוב שרק הוא יגיע ויקח אותנו רחוק. האנדרטה הזאת היא האנדרטה של פולין. כאילו אין אנדרטה אחרת. זה כמו שלמשל אם מגיע נגיד נשיא ארצות הברית, אז לוקחים אותו ליד ושם. כשביל קלינטון בא לבקר פה בפולין, לאן לקחו אותו? לאנדרטת רפופורט. עכשיו זה דבר שהוא מאוד מאוד משמעותי, כי אלה יהודים. להסתכל לשמיים, ליראה של כבוד ולחכות לטוב שרק הוא יגיע ויקח אותנו רחוק. אני לא רוצה להיות מי שהייתי, רוצה לזוז, לצאת, להשתנות, תקוע בטעות של מישהו אחר, רוצה חבר. בדיוק, לא לוקחים שום דבר, הכל נשאר. והבחור עומד מולי, אומר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שעשה לאבותיי נס במקום הזה. הסבא שלו חפר את הבור הזה. וכאילו הנכד עומד פה. ואז פתאום נפל לי הסימון. כי כאילו אתה מספר את הסיפור של בן אדם אחד שניצל, ואתה פתאום מבין מה המשמעות של הבן אדם.
מה היו יכולים 6 מיליונים להעמיד על הרגליים? איזה צבא גדול, איזה עם ענק היו יכולים 6 מיליון האלו להעמיד על הרגליים. בלודג' זה ערש מולדת בני עקיבא. הסניף הראשון של בני עקיבא, הסניף הראשון של בני עקיבא כתנועת נוער, הוקם בלודג'. אני תכף מת חצי מאחוריי, ככה סתם לחוט בכלום הזה. בלב אמיץ בעזרת השם, הלא נעלה קדימה בני עקיבא, עידד במעלה. קדימה בני עקיבא, עידד במעלה. אבא, אני רוצה לעמוד מולך, להאמין שאתה אבא טוב. אבא, אני צריך לדעת שאתה אוהב אותי ככה סתם, אבא טוב. אבא, אני רוצה להיות בטוח בכל ליבי שלמסע הזה יהיה סוף טוב, שכל מה שאני עובר בדרך יהפוך חולשה לעוצמה גדולה. אנחנו עומדים פה כ-60 איש בתוך הקרון הזה. אתם מספיק בוגרות כדי להבין ולעשות בראש את המכפלה, מהי המשמעות של כפול מהכמות הזאת עומדת כאן עכשיו בתוך הקרון. משהו ממני, משהו ממני ימות בך, ימות בך, שתמות. במחנה חלמנו זו הייתה הפעם הראשונה שבה בוצעה השמדה באמצעות גז. המקום הראשון שבו בוצעה השמדה במקום קבוע, והאתר הראשון שבו נשרפו גופות הנרצחים. דקה דומיה. לזכר חיוך תמים שאל מול המוות גבה. לזכר אדם הצעיר, אדם שהפקר היה. לזכר ילדה יהודיה, דקה דומיה. הם יהודים משהו רע? אף פעם לא הם עשו מהומה? אמא יקרה, האם זו בושה שאני יהודי כזה קטן? רוץ ילד, רוץ, ברח. אין זה מקום לילדים. מקומך בין פרחים ושמיים כחולים. 4 בנובמבר 1941. קלרה יקירתי, אתמול שלחתי לך גלויה, אשר אם תקבלי אותה, היא תצייר אותך. הייתי רוצה מאוד להיות לצדכם, לשכב לרגליכם. שכבתי כה הרבה בלילה בעיניים פקוחות ושחזרתי בדמיוני את רגע הפגישה המחודשת איתכם. נשיקות לאבא ואמא שיהיו בריאים ויזכו לבשורות טובות. שלכם לעדה חושבת עליכם, עידה. יקירי, בלילה האחרון של חיי אני נפרדת ממך. ימי אשרנו היו קצרים אך יפים. בשעה זו אני מעלה את זיכרונות אהבתנו, מרשתה היפה, עד ועד לקצה אכזרי. אתה היית האושר של חיי, וברצון הייתי מקריבה אותו למען הצעתך. ינקלה הקטן שלנו, החף מפשע, מדוע נגזר עליו שיד גסה ואכזרית זו תשים קץ לחייו הקצרים. אהיה שלום, אהוב נפשי. ולאחר נושקים לך אלי וינקלה הקטן שלך. שלום. אחינו כל בית ישראל, אחינו כל בית ישראל, הנתונים בצרה ובשביה, העומדים בין בים ובין בים בשם. המקום ירחם עליהם ויוציאם מצרה,
עליו עלבוננו לומר סליחה, אם נדע להתחיל מההתחלה. ומי מנסה להרביץ תורה לתלמידה ומרביצים לו בחזרה? מי ידע בעל פה את כל שירת הים אבל כמעט טבע במקווה? ומי פתח את הדלת לאליהו הנביא בשבוע חמתך ונכנסה חמותו ובאמת שפכה עליו? אברהם מלא מלמד, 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 אברהם מלא. מהמקום הזה, וכאן במקום הזה היו מורידים את האנשים ומצעידים אותם למקום שאליו רצו לקחת. באמצע 44, כדי לזרז את תהליך ההשמדה של יהודי הונגריה, אז הגרמנים עושים הערכה למסילת הברזל הזאת, ואתם תראו את זה כשאנחנו נלך. וכדי שיהיה אפשר להביא את הקורבנות עד למקום שבו רוצחים אותם. המטרה לייעל. בשצף קצף הסתרתי פוניי רגע ממי, בשצף קצף. גם כי ילך בגיא צלמוות לא ירא רע כי אתה עמדי, זאת לא קביעה, זאת תפילה. ריבונו של עולם, תעזור לנו שגם כשאנחנו הולכים בגיא צלמוות שנרגיש אותך. כשאתה מכה וכשאתה מייסר, אז אל תעזוב לגמרי. תשאיר לנו איזה קצה של אצבע. זאת תפילה, זאת בקשה, זאת לא אמירה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לאבותיי נס במקום הזה. ברוך אתה אדוני אלוקיי ואלוהי אבותיי שנעשה נס לאבותיי במקום הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לאבותיי נס במקום הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה נס לאבותיי במקום הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לאבותיי נס במקום הזה. הולך אני כעת למשול ההווה, כילד ההולך לו לאיבוד. כפות ידיים מושטות מבקשות את העזרה, להמשיך איתך את המסע. ובצדדים הפרחים כאילו איבדו את זהותם, מחפשים עוד קרן אור שתעזור, עוד לגימה קטנה של מים ממעייני החוכמה, תביא להם את התקווה. הרים ראשי, אשא עיניי אל ההרים במרחקים, וקולי היא שומעה כזעקה
כתפילת האדם וליבי יקרא מאין יבוא עזרי. ראיתי כוכבים שמאירים את העולם ועם הזמן נעלמים. טיפסתי על פסגות הרים בדרך, גם שאלתי בעצת החכמים. אנחנו נמצאים עכשיו בבית כנסת בקרקוב. זה הבית כנסת של הרמה, זה בעצם הבית כנסת שכל הקהילה בקרקוב היהודית הגיעה אליו. הבית כנסת כרגע נמצא בשיפוצים ולכן הוא נראה ככה. אין עוד מלבדו, מלוא כל הארץ כבודו, הקדוש ברוך הוא. את נפשי, את נפשי היחידה, ולנתמיד אקח לי את אש העקדה, וקורבן אקריב לו את נפשי, את נפשי היחידה, ובמשכן מזבח אשים לקר לאותו, ולתמיד אקח לי את אש העקדה, וקורבן אקריב לו את נפשי, את נפשי היחידה. כמה עקרונות בסיסיים. ראשית כל, לא בהכרח צריך לדעת מה השיר, ולא בהכרח צריך לדעת מה המילים. מה שיותר חשוב זה מה שאתם אומרות, לא מה שהשיר אומר. אתם תקבעו את האמת, ואתם תקבעו מה שיקרה בסופו של דבר. הכל נותר כשהיה, כיסא ירוק קטנטן, ודבש על אותיות חומש, ודף ישן נושן. טלטל זהוב מחזיק ביד, זה כל מה שנותר, ושיר עצוב של א' ב' אף פעם לא נגמר. גדר ועץ של תות ירוק, וכל דממה דקה, רק טונת של פסים בשק, זועק הידת יצחק. היכן עשה, אמור לי בני, תינוק של בית רבן. במקום תשובה הוא שר לי שיר, ניגון ישן נושן. שוב שרים כולם עד סוף העולם, קמץ א' גם הרבי כאן עם כל ילדי הגן לומדים א' ב'. גם הרבי כאן עם כל ילדי הגן לומדים א' ב'. אפילו החיילים הזדעזעו. קצין אחד בא ואמר לה, עלי מהר לקרון והוציא את ילדייך. נשימתנו נעצרה לרגע. כולנו שמחנו לרגע. אבל אז החייל המשיך. אבל עלייך להוציא רק ילד אחד. שמעת יהודי
נכון, הושטנו לכולנו את ידינו והחזקנו בה. התחלנו כולנו לבכות. אמא! הצילי אותנו, אמא! אמא לא ידעה מה לעשות! ראינו שחושיה נוטשים אותן. אמא הוצאה באכזריות מהקרון, ושמענו אותה שואלת, מה יכולתי לעשות? מה יכולתי לעשות? נומה נומה בן יקירי, סמי מרום, אריסה משגיח ורוקר חלום. זה שיר של אמא. היא כל כך מתגעגעת. גם אני. אבל את יודעת, עכשיו אני כאן. אני תמיד אשמור עליי. ממש כמו אמא. מתגעגעת. גם אני, כל כך. אבל את יודעת? נכון, אנחנו לבד עכשיו. אבל עכשיו אני פה. עכשיו אני אשמור עליי. "800 ילדים היו ואינם, והטבע נדם. כל האילנות ידמו, חלומות זהב יחלמו, נו מה ילדנו, נו מה ילדנו. דוחקים אותם
ליד השני בצפיפות. החלון הזה לא היה קיים כמובן. הרווח שנותר מעל לראשיהם של האנשים דחפו עוד לפי הצורך. ילדים צעירים, תינוקות. מה שאתם רואות כאן, את הצבע הכחלחל, זה בעצם אינטראקציה של הגז עם החומר הסידני של הטיח. כמו שכתוב בפרשת השבוע, מה עשית? כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. אמר לו הקדוש ברוך הוא לקין, דמו מושלך על העצים והאבנים. אין ספור שבילים ויציאה, רושם בתוך יומן מסע, להתערבב ולא להיבלע, רושם בתוך יומן מסע, והיה ומישהו בא, אל תסתובב, כי זה תמיד יכול להיות, זה שידליק לך את הלב, יפרוק את הכאב בשלווה. מגע ארוך גובר על המכה, רושם בתוך יומן מסע, כולנו עשויים אבק של אהבה, רושם בתוך יומן מסע, מביטים למעלה
נושאים תפילות, כשבינתיים שוכחים שהמשמעות לחיות היא לשאול את השאלות ולענות. תסתובב, כי זה תמיד